כך לאור היום נרצח אתמול תא בטלבז באזור מגוריו בעיר לוד בדקירות ובירי. במצלמות ההבטחה שהוצבו סמוך לזירת הרצח תועדו שני חשודים. אחד מהם נראה תוקף אותו ודוקר אותו כמה פעמים, אחר כך נראה אחר יורה בו מטווח קצר. הנרצח טאבט אלבז בן 28, שהיה מוכר למשטרה, פונה באופן עצמאי לתחנת מגן דוד אדום בלוד. הוא טופל בידי חובשים ופרמדיקים שפינו אותו לבית החולים אסף הרופא, שם נקבע מותו. שעות ספורות לאחר הרצח חלה התפתחות בחקירה, ולבקשת המשטרה, בית משפט השלום בראשון לציון הוציא צו איסור פרסום על פרטיה. הערכה היא שהרקע לאירוע הוא סכסוך פלילי. יש המון מקרים שלא פוענחו, וכשאתה לא מפענח מקרה, המשפחות נשארות באיבה, במצב של איבה, מה שנשאר, מה שנקרא, נשאר ביניהם, איך אומרים, נקמת דם. אלבז הוא הנרצח החמישי בלוד בחודשיים האחרונים. שלושה מהמקרים התרחשו לפני חודשיים בערב אחד. שדו אסברגה ואשתו אמנה נורו למוות ברכבם סמוך למטה יחידת להב 433. זמן קצר לאחר מכן נורה עלי אבו אלריחן, תושב רמלה, בירי שוגג בניסיון לנקום. על המשטרה מוטלת כעת המשימה להרגיע את השטח.